בתורה שלנו יש את מקור השמחה, מקור השלווה, מקור העושר הפנימי. יש את הכל. אם תלכו היום לאוניברסיטה ותבדקו את כל הפסיכולוגים למיניהם, פסיכולוגית הילד, פסיכולוגית המבוגר, פסיכולוגית האישה, פסיכולוגית הגבר, כל סוגי הפסיכולוגיות, כל הבעיות הנפשיות שיש בעולם, הפתרון שלהם נמצא בתוך התורה הקדושה. והפתרון הכי טוב נמצא בתורה הקדושה. כי מי שמייצר את האדם, ומי שמייצר את הבעיות, הוא גם זה שיודע את התרופה האמיתית לבעיות. אז בואו נתחיל בנקודה מסוימת שיש לנו היום בדור שלנו. אדם דואג. מה יהיה? הוא דואג מהבחירות, הוא דואג מהפרנסה, הוא דואג מה יהיה עם הילדים, הוא דואג מה יהיה עם החתונה של הילדים. הוא כל הזמן דואג. הגעתי לארץ, אני חדש, יהיה לי פה עסק, לא יהיה לי עסק. בארץ אומרים שקשה מאוד לעשות עסקים. אדם דואג, דאגן. קוראים לזה חרדתי אולי. כל אחד יש לו את הפרשנות שלו לעניין. איך אנחנו בתוך התורה הקדושה יכולים למצוא פתרון לכל בעיה? אדם עצוב. לא טוב לו. והתורה אומרת לו, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. דוד המלך אומר, אתה חייב לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. או 98 קללות שכתובות בפרשת כי תבוא, כתוב בסוף, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. מה, אתה יכול ללחוץ על כפתור להגיד לבן אדם להיות שמח? איך אתה יכול להגיד לי להיות שמח? אתה יודע את המשכנתא שיש לי? אתה יודע את הילדים שיש לי? אתה יודע מה אשתי עושה בבית? אתה יודע במה אני עובד? אתה ריבונו של עולם מצווה עליי להיות שמח? בציווי. ואומר הרמב״ם, אם אדם לא עובד את השם בשמחה, ראוי לי פרה ממנו. וואי, איזה מילים קצת מפחידות. ראוי לי פרה ממנו? זאת אומרת, אתה קם בבוקר, מניח תפילין, מברך ברכת המזון בכוונה, הולך, אפילו לומד בכולל, הולך לעבודה, מה שאתה עושה, אבל אתה לא שמח. לא בא לי להיות שמח. אתה בא ואומר לי, אומר הרמב״ם, עבודת השם בשמחה דבר גדול הוא, ומי שלא עובד את השם בשמחה, ראוי לי פרה ממנו. מה זה להיפרע ממנו? 98 קללות. בלי להבחין. אני שואל את השאלה, אתה מצפה ממני להיות שמח? בוא תלמד אותי איך להיות שמח. מה, יש כפתור של שמחה? יש כדורים של שמחה היום, שמעתי. אדם לוקח כדור, נהיה שמח. לא מדבר על סמים. זה שוטה, זה מה שנקרא, מתעופף לזה. אני מדבר על אדם שלוקח כדור, נהיה שמח, ויש לזה תופעות לוואי ובלגן. אז מה, אני מצווה לקחת כדור עכשיו? אדם כזה עכשיו שהוא לא שמח, הוא מצווה לקחת כדור? השאלות האלה נובעות כתוצאה מחוסר הכרת התורה הקדושה וחוסר הכרת האלוהים. כשאנחנו לא מכירים את הקדוש ברוך הוא, מתחילות שאלות איך אני אשמח. בא אל היהודי חסיד, שמע איזה שיעור שלי שדיברתי על שמחה. אומר לי, אני לא מבין. אם אתה יהודי מאמין שיש בורא לעולם, ואתה יודע שהוא מנהיג אותך, אז ודאי שתהיה שמח. מה זה שמח? מאושר על... מאושר... מה זה... איך אומרים ברחוב היום? עף על החיים. נהנה מכל רגע בחיים. אמרתי לו, הלוואי. הלוואי שכל העולם כולו היה מבין את המשמעות הזו, שאם אתה יודע שיש בורא לעולם, אתה בעצם נהפך להיות אדם שמח. הבעיה היא שאדם בזמננו לא מקשר בין הקדוש ברוך הוא לחיים האישיים שלו. אדם עכשיו שהוא עצוב, לא טוב לו. הוא עצוב כי הוא חושב שאין לו בעיה, אין לו פתרון לבעיות שלו. אם אדם למשל הוא לא מצליח להתחתן. 30, 32, 33. אם הוא היה יודע שאבא שלו שבשמיים הוא השטחן מספר אחד בעולם. מספר אחד. יש לו את כל הבחורות הכי טובות בעולם, והוא יכול להביא לך אותם עד לדלת. הוא לא היה דואג. הוא היה מתפלל, הוא היה מייחל אל הקדוש ברוך הוא, אבל דואג הוא לא היה. למה הוא דואג? כי באותו רגע הוא שכח שיש לו אבא למעלה שאוהב אותו. אני רוצה היום פשוט לדבר על דבר אחד. שאנחנו נבין כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מלך מלכי המלכים, ויפח באפיו נשמת חיים. אם אנחנו נלמד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הדאגה תרד מאיתנו. למה הדאגה תרד מאיתנו? כי אם אתה יודע שהבעל הבית הכל יכול, וזה דיברנו שבוע שעבר, שאדם שלא יודע שהקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא לעולם לא יכול להגיע לשלווה ולאמונה ולביטחון. אמונה זה קודם כל לדעת שהקדוש ברוך הוא כל יכול. אולי על קצה המזלג, אולי על קצה המזלג.
אדם שלא התחתן, בן 40, והוא לא כל כך יודע לדבר יפה. הקדוש ברוך הוא לא חנן אותו בדיבור קולח. והוא נפגש עם בחורות, והבחורה מסרבת. ועוד בחורה, והבחורה מסרבת. והוא כבר הגיע לגיל 40. אני מכיר יהודי שאמר לי שהוא נפגש עם 734 בנות. ניסית איזה פעם? 734 בנות, והרוב המכריע סירבו לו. הוא בסוף התחתן, בסדר. אבל הוא נפגש עם הוא ספר אותם. הוא היה עושה לו רשימות, והיה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עוד בחורה. והיה עושה, הוא מוסיף אותה לרשימה. אחרי 700 בחורות שסירבו לו, ואמרו לו, תשמע, זה לא מתאים. אתה מכיר את הבחורות, אומרות, אתה בחור מקסים, אתה בחור טוב. אני באמת חושבת שמי שתתחתן איתך, היא תזכה, אז בכבוד, תזכי את, אבל אני לא בשאלה, אני כן בשאלה, אני לא רוצה, אני כן רוצה. יש כזה סטנדרט כזה של תשובות. אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך את האישה הכי טובה בעולם? לך, אתה שלא יודע לדבר, ואפילו בוא נגיד, לא נראה מי יודע מה. אתה מאמין שלך הקדוש ברוך הוא יכול לתת את הדבר הכי טוב בעולם? אם אתה לא מבין את העוצמה של הקדוש ברוך הוא, פשוט מבין את הכוח שלו. בעל הבית של העולם, מלך העולם, מלך העולם, אין דבר, אין מחלה בעולם שהוא לא יכול לרפות, אין אני בעולם שהוא לא יכול להעשיר, אין רווק בעולם שהוא לא יכול לתת לו אישה, ואין רווקה בעולם ואין הכרה בעולם שהוא לא יכול לתת לילדים. אין דבר שהוא לא יכול. אנחנו, בגלל שהשכל שלנו מוגבל לראות בעיניים, ואני אומר לכם, יש לי בחור שהייתי מתפלל עליו שנים שהתפלל, אבל בתוך תוכי הרגשתי שזו תפילת שווא. הוא היה בחור לא כל כך חכם, בוא נגיד בלשון המעטה, או אפילו ברמה יותר נמוכה מלא כל כך חכם. איך בחורה יושבת מול בחור כזה ותרצה להתחתן איתו? לא הצלחתי להפנים את זה, לא היה לי את היכולת להתגבר על הדעות הקדומות שלי, על הדעות הקדומות שלי, שבאמת אדם שלא נראה יכול להשיג את הבחורה הכי טובה בעולם, או הכי טובה בשבילו. ברגע שהצלחתי להתגבר על זה, במחשבה שלי, לדעת שהקדוש ברוך הוא כל יכול, ברכתי אותו מכל הלב, והתפללתי עליו מכל הלב. אני לא חושב שזה בגלל הברכות שלי, אבל הוא התחתן בסוף. הוא התחתן בסוף. אני אומר לכם, ביום של החתונה שלו הרגשתי כמו קריאת ים סוף, שהקדוש ברוך הוא פה עשה מעל הטבע, וזה חייב להתחיל בזה שאתה יודע שאתה בידיים שלו, והוא יכול לתת לך את כל מה שתרצה מתי שתרצה. אם אנחנו לא יוצאים לקרב הזה של, אני קורא לו קרב האמונה, וזה הקרב האמיתי. הקרב האמיתי בניצחון זה לא שעשית עסקה והצלחת. הקרב מתחיל קודם כל אם הקדוש ברוך הוא החליט שתצליח. אם בקרב האמיתי הצלחת לשכנע את הקדוש ברוך הוא שייתן לך הצלחה, אתה תצליח בוודאי. בוא נשכנע את הקדוש ברוך הוא שאנחנו יכולים להצליח. הדבר הראשון, גם כשאדם מתפלל, תדעו לכם, אני יודע את זה בעצמי, לפעמים בא לך בן אדם שהוא חולה במחלה, חולה במחלה מאוד קשה, ולצערנו הרב הוא נראה לך כמו צל של אדם, הוא לא נראה כמו אדם שיכול להבריא אפילו, ואתה מתפלל עליו, האם אתה מאמין בתוך לבך שהקדוש ברוך הוא יכול לרפות אותו ברגע אחד? תשועת השם כערף עין, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. בשנייה אחת, הקדוש ברוך הוא מביא מחלה, מעלים מחלה. ככה. מי הביא אותה? הקדוש ברוך הוא לוקח אותה. אדם נפל בעסקים שלו, בחובות עצומים. והוא מאמין שהוא יכול לצאת מזה? אם הוא לא מאמין, אל תתפלל. על זה אומר הנביא, בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבם רחק ממני. אם אתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותך באמת, שהוא באמת בעל הבית של העולם, בעל הבית של העולם, אין כליה שעובדת בעולם בכל 7 מיליארד אנשים שיש על כדור הארץ, ובדרך כלל יש להם 2. זאת אומרת, 14 מיליארד כליות עובדות כי הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר להם לעבוד. תח, תח, תסנן, תסנן. לבבות, אין לב בעולם שעובד בלי שהקדוש ברוך הוא אומר לו לעבוד. אין בן אדם שהמוח שלו יכול לחשוב בלי שהקדוש ברוך הוא אומר לו לחשוב. אם אתה רוצה להתפלל על דבר, או אתה רוצה לבטוח ולהאמין בקדוש ברוך הוא, אתה קודם כל צריך לדעת שהוא יכול לפתור לך את הבעיות, גם אם זה נראה לך מעבר לשכל האנושי. אצל הקדוש ברוך הוא אין שכל אנושי. בורא עולם, הבעל הבית של העולם,
הוא יכול לתת לכל אדם ואדם, לכל אדם ואחד מכם. חס ושלום, אדם ששומע דבר רע שקרה. הדבר הראשון, המלחמה העיקרית שלנו, זה להאמין שהקדוש ברוך הוא נותן מכה, אבל הוא מקדים תרופה למכה. לכל אדם ואדם, כשהקדוש ברוך הוא נותן חלילה מכה, הוא נותן גם תרופה למכה. תאמין קודם כל שהקדוש ברוך הוא יכול. אבל זה החלק הראשון. לדעת שהקדוש ברוך הוא יכול, זה חלק ראשוני בעבודה. אני תמיד טוען, ישנו בן אדם עכשיו שרוצה להרוויח מיליונים. אתה רואה את זה לפי הברכות. יש בן אדם שאומר לי, הרב, דברך אותי שאני אהיה טייקון. הוא רוצה להיות טייקון. לפי דעתי הוא כבר עשיר. יש לו מיליונים. הוא רמז לי פעם שיש לו כמה מיליונים. ברוך השם שהשם ייתן לו כפל כפליים. אבל כל שיעור אחרי השיעור הוא מוריד את הראש ואומר, הרב, תברך אותי. הוא רוצה להיות טייקון. טייקון, אני לא כל כך מבין מה זה טייקון, אבל זה מסתבר שזה דבר של הרבה עבודה, והרבה מאמצים, והרבה דברים שהוא צריך לעשות, מה שנקרא סדר גודל של חברה מאוד גדולה, כדי שהוא יגיע לידי טייקון. בן אדם חושב שכדי להיות טייקון הוא צריך מתחיל לעבוד, אולי ללמוד כלכלה, אולי ללמוד מנהל עסקים, כל מיני דברים שהוא צריך ללמוד. אבל הוא שוכח דבר אחד, שמי שיחליט אם הוא יהיה טייקון, זה אבא שבשמיים. המלחמה האמיתית שלנו צריכה להיות קודם כל כלפיו, ריבונו של עולם, אני יודע שאתה יכול. ואז אתה מתפלל אליו ומשכנע אותו, שאם אתה תפתח עסק, שהעסק יצליח. אל תפתח עסק קודם כל ואחרי זה תבוא לשכנע את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי בעסק. תלך לבעל הבית קודם, תשכנע את הבעל הבית שייתן לך. וכשאתה עושה מעשה, וברכך בכל מעשה ידיך אשר תעשה, הקדוש ברוך הוא מקדים ברכה למעשה של הבן אדם. אבל זה החלק הראשון. שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא כל יכול, זה החלק הראשון, זה עבודה, תדעו לכם. אם אתם רוצים לראות ניסים, ואני אתן לכם דוגמאות קטנות לגבי מה שאני חווה. הרבה אנשים באים לבקש ברכה. אין לי רוח הקודש. אני יכול להגיד לך איפה הברכה תתפוס, איפה הברכה לא תתפוס. יש בן אדם, אני לא יודע למה, יש לי אומץ, משהו שיוצא לי מבפנים, להגיד לו, אתה תצליח. אתה תצליח, ויהיה לך את זה. וישנם אנשים שאני מברך ואני לא יכול להבטיח לו כלום. זה לא יוצא לי מהלב. לא יוצא לי מהפה. אתם יודעים מה ההבדל בין שני האנשים האלה? אתם יודעים מה ההבדל? ההבדל הוא מאוד פשוט. כשבא בן אדם ואני רואה בעיניים שלו אמונה טהורה, אמונה טהורה, אני רואה בעיניים של הבן אדם תמימות שהוא פשוט מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לו. אני יודע שהקדוש ברוך הוא ייתן לו. עם טוהר כזה בעיניים, עם כאלה עיניים בורקות ומאמינות שהקדוש ברוך הוא יכול לתת, עיניים כאלה הקדוש ברוך הוא ייתן לו, יש לו אמונה. אני לא רוצה לספר לכם כל כך הרבה סיפורים. היום שמעתי סיפור של יהודי כזה שבא אליי וביקש שבוע שעבר משהו שהיה מאוד מאוד חשוב לו. מאוד מאוד חשוב לו. זה איזשהו משהו שקשור לכסף. משהו שיכול, מה שנקרא, לתת לו שקט כלכלי. והסתכלתי בעיניים שלו, וראיתי שהוא פשוט מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לו את זה. והוא גם מאמין בכוח הברכה, הוא מאמין שהתפילה של אדם שעולה לשמיים, הקדוש ברוך הוא שומע אותה ומקבל אותה. היום הוא בא ובישר לי, הוא אומר לי, הרב, אני לא יודע מה, אתה נביא או אתה מברך, שום דבר. שום דבר, אני אומר לכם, אחים יקרים. אמונה של יהודי. אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא שהוא אוהב אותך, ועל זה אנחנו נשתדל לדבר היום. אם אתה יודע את האהבה שיש לקדוש ברוך הוא אליך, אתה מתמלא בכוח ואומר, ריבונו של עולם, אתה תעזור לי, כי אתה אוהב אותי, לא כי מגיע לי. ואני רוצה עכשיו לעבור לחלק השני. זה היה רק ההקדמה. החלק השני, אחים יקרים, שכולם שואלים, אתה מבטיח הבטחות? לא, אני מבטיח. חזל מבטיחים, דוד המלך מבטיח, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. חובת הלבבות אומר, מזמור לדוד, השם רואי לא אחסר, בינות דשא ירביצני, על מי מנוחות תנעלני. אנחנו אומרים, בן ישחי עליו השלום כותב, שכשאדם אומר לפני האוכל, מזמור לדוד, זה סגולה לפרנסה. אתם יודעים כמה אנשים אומרים מזמור לדוד ואין להם פרנסה? אני אומר לכם, סגולה, לא בסגולה, מציאות. כשאדם אומר מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר, תקשיב למה שאתה אומר. תאמין במה שאתה אומר. אז רגע, אני רוצה לדבר רגע על מזמור לדוד. השם רואי לא יחסר. מה אומר דוד המלך?
דוד המלך עליו השלום היה כמו אריה. הוא היה גיבור שהגיע לדרגה של שיוויתי השם לנגדי תמיד. הוא היה רואה י' כיוו כמול העיניים, הוא היה רק הקדוש ברוך הוא מול העיניים שלו. רק הקדוש ברוך הוא, ואומר הגאון מווילנה שדוד המלך הגיע לדרגה של תינוק על אמא שלו. כמו שתינוק נשען על אמא שלו, כך דוד המלך נשען על הקדוש ברוך הוא, כגמול על אמו, כגמול עליי נפשי. כמו שתינוק בבוקר לא דואג לארוחת בוקר, הוא רק עושה גווה, גווה, גווה. והאוכל מגיע, לא תראו דואג, לא תראו תינוק דואג. יושב ואומר, תגיד לי, מי שר האוצר? מי שר הזה? איך יגיע? מה המיתון? יש קצבאות ילדים? אין קצבאות ילדים? לא תראו תינוק ככה. עד גיל 5-6, אפילו קצת יותר, הוא זורם עם החיים, יודע יש לו אבא, הוא יודע יש לו אמא. אפילו גם בגיל 13-14, אם הוא רוצה שווארמה, הוא יודע שהוא מתקשר לאבא ויש לו שווארמה. אבא אוהב אותי. נכון? אם אתה רוצה שווארמה, אתה מתקשר לאבא ואומר לו, אבא, אני רעב. או שהוא ייקח אותך, או שיתן לך כסף, או שהוא יתקשר אליו ויגיד לו, תן לו, אני אשלם לך. איזה כיף שיש אבא. 13, 14, 15, 18, יורד כל הביטחון מאבא ומתחילים לדאוג. מתחילים לדאוג כי שוכחים שגם אם יש לך אבא למטה שלא יכול לעזור לך, יש לך אבא למעלה שאוהב אותך, לא פי אלף, לא פי מיליון, הרבה יותר מאבא שלמטה. אדם שיודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא יודע את הרמה של האהבה לקדוש ברוך הוא אליו, וזה מה שאומר דוד המלך, מזמור לדוד, אדוני רואי, לא אחסר, לא אחסר, בנודה שירביצני, על מי מנוחות תנעלני, ויש מפרשים שמפרשים שהוא דיבר שהוא היה במדבר, הרי האחים שלו זרקו אותו למדבר, והוא היה שר לקדוש ברוך הוא, אומר לו, בנודה שירביצני, ואז הוא היה מוצא נבט מדבר, היה מוצא דשא ומעיינות, על מי מנוחות תנעלני, נפשי ישובב, מה זה נפשי ישובב? מה שנקרא בשפת הרחוב, יעשה לי שמח, ינחני במעגלי צדק למען שמו. כשאדם אומר מזמור לדוד כזה, הוא מבין מי הבעל הבית של העולם, כשהקדוש ברוך הוא הרועה שלך, אתה פשוט מתלווה אל הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו ריבונו של עולם, אני איתך, הלב שלי, איתך, אם אני צריך משהו אני פונה אליך, אם אני עכשיו יש לי דאגה, אני מדבר איתך, אומר לך ריבונו של עולם, אתה אבא שלי, תדאג לי. ותדעו לכם דבר אחד. אומר רבי נחמן מברסלב, כוח של מחשבה הוא כוח עצום. כוח של מחשבה של בן אדם. אתה יכול בכוח המחשבה שלך למגנט אליך דברים. כמו שאני אומר לכם, אם אתה רוצה עכשיו ישועה מסוימת, לדוגמה אתה רוצה קלה, או שאתה רוצה פרנסה, או שאתה רוצה בריאות, אנחנו יודעים להתפלל, אבל בתפילה לא תמיד הלב נמצא עם הפה. יכול להיות שאני אומר לך שאני אוהב אותך, ובלב אני לא אוהב אותך. יכול להיות שאני מתפלל לקדוש ברוך הוא, תושיע אותי, אבל בלב אני לא מאמין שהוא יכול להושיע אותי. אבל אם המחשבה שלך נמצאת אצלו, מה זה במחשבה? שאתה באמת מאמין באמונה שלמה ויודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, וגם אם לא מגיע לך, ושאלת השאלות, הרב, איך אתה יכול להבטיח? אולי לא מגיע לו. כולם שואלים את זה. אולי לא מגיע לבן אדם. בן אדם מתפלל עכשיו למצוא אישה. הוא רוצה אישה בגובה 1.80 מטר או 1.60 מטר, כל אחד לפי הטעם שלו. אז אתה בא ושואל אותו, אדוני, אולי לא מגיע לך. או אדם רוצה להיות טייקון, אולי לא מגיע לך. אדם רוצה לקנות דירה. אברך יהודי עכשיו לקנות דירה, אתם יודעים שזה בגדר נס. בן אדם עובד למחייתו היום, מקבל, גם אם הוא מרוויח 10,000 שקל, לגמור את החודש ב-10,000 שקל קשה מאוד. שכירות, מים, חשמל, ארנונה, פרנסה, שני ילדים זה לא מספיק. איך הוא יקנה דירה יהודי הזה? פה נכנס הקדוש ברוך הוא לתמונה. הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים כמה דירות הוא קנה לאנשים מאז בריאת העולם? העולם קיים 5,775 שנים. כמה דירות הקדוש ברוך הוא ברא ונתן לאנשים מבריאת העולם? מיליונים, מיליארדים. גם לך הוא יכול לתת דירה. אז קודם כל תאמין, אבל אז נשאלת השאלה, אולי לא מגיע לי. אולי לא מגיע לי. אני בא ומתפלל לקדוש ברוך הוא, בא איזה אדם שהוא חולה ועומד לפני הקדוש ברוך הוא בתפילה, מה מונע ממנו את הכוח להאמין שהוא יהיה בריא? אולי לא מגיע לי. אולי נגזרה גזרה, אולי חס ושלום יש איזושהי עבירה מסוימת. אז אני רוצה להגיד לכם משהו שחובת הלבבות אומר.
ואני אתן משל קטן, כדי שזה יהיה ברור. יש לי ילדה קטנה. אתם שמעתם את זה, אבל אני חושב שכדאי לשמוע את זה עוד פעם. יש לי ילדה קטנה, מה שנקרא בת זקונים. אני עדיין לא זקן, אבל זה נקרא בת זקונים. ילדה קטנה. וכמובן היא הכי חמודה. יש לה לחיים שמנות. ויש לה קול כזה חמוד. והיא באה ומבקשת ממני לפעמים משהו. יותר נכון הרבה פעמים. אבא, תביא לי שקל. למה את רוצה שקל? אני רוצה לקנות מסטיק. אני רוצה לקנות סוכריה. מגיע לה או לא מגיע לה? לא מגיע לה. נכון שנראה שמגיע לה, אבל האמת היא שלא מגיע לה. היא עדיין לא שוטפת כלים. היא לא עושה ספונג'ה. אתה יודע מה? היא רק עושה בלגן. היא רק עושה בלגן. היא רק מביאה הוצאות. כל פעם גרביים, גרביונים, חצאית, חולצה. היא כל הזמן רק מוציאה ומוציאה. מה היא עושה בשבילי? מגיע לה משהו? לא מגיע לה כלום. אתם יודעים אבל למה נתתי לה? וכנראה שאני אמשיך לתת לה? כי אני אוהב אותה. אני אוהב אותה. מה לעשות? איך אומרים, האהבה מכסה על כל הפשעים. כשאתה אוהב, אתה לא עושה חשבון מגיע או לא מגיע. אתה פשוט נותן. אותו דבר כשבא לי בן אדם שאני מאוד מאוד אוהב אותו. אני אוהב אותו בתור אישיות, לא משנה בגלל מה אני אוהב אותו. הוא יבקש ממני משהו, הסיכוי שהוא יקבל הוא הרבה יותר גבוה מאדם שאני לא אוהב אותו. וזה לא קשור לאם יגיע לך או לא מגיע לך. בוא ניקח, ככה מתחיל חובת הלבבות בעצם להסביר את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כשאתה בא עכשיו לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה ככה וככה. אני לא בא לקדוש ברוך הוא כי מגיע לי. אני יודע שלא מגיע לי כלום. כי גם אם עשיתי משהו טוב בחיים, הרי הוא נתן לי את הכוח לעשות את אותו דבר. אני היה לי כוח עכשיו להגיד דברי תורה או לתת שיעור, אילולי הקדוש ברוך הוא נותן לי כוח? ודאי שלא. אלא יש לי כוח לדבר, כי הקדוש ברוך הוא נתן לי. אז זאת אומרת, זה לא שהוא חייב לי, אני חייב לו. אז אני יכול לבוא להגיד הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מגיע לי משהו? לא מגיע לי כלום. אבל אני בא לקדוש ברוך הוא כמו שדוד המלך בא, ואני בחסדך בטחתי. אז יש שני דברים חשובים שתדעו על הקדוש ברוך הוא. וברגע שאתה יודע את זה, לא בלב, לא בדעה, בלב. כתוב בתורה, וידעת היום והשבותה אל לבביך. מה זה וידעת היום והשבותה אל לבביך? איך אני מכניס ללב? אני יודע עכשיו שאחד ועוד אחד זה שתיים. איך אני מכניס את זה ללב? לא יכול להכניס את זה ללב. מה זה וידעת היום והשבותה אל לבביך? כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. שכל, תשאל אותי יש בורא לעולם? אני אגיד לך כן. אבל אם מישהו עכשיו יבוא וינסה לעשות לי משהו, ואני אנסה לתקוף אותו, זה סימן ששכחתי באותו רגע שיש בורא לעולם, כי הלב נכנס לפעולה. הרי הוא יכול לעשות לי משהו אילולי הקדוש ברוך הוא ירשה לו? אין, אף אחד לא יכול להרים את האצבע ככה. ככה יכול להרים את האצבע, אם הקדוש ברוך הוא נותן לו רשות. זה נקרא לא לדעת שיש בורא לעולם. בלב, להכניס אותו לאיברים שלנו, כשאדם יודע שיש בורא לעולם, הוא רוקד כל היום. כל היום אתה רוקד, למה? השתבח שמולד, יש לי את כל הכסף שבעולם. אבא שלי עשיר, אבא שלי רופא, אבא שלי שטחן, אבא שלי מסדר לי את כל הבעיות בעירייה. יש לך בעיות בעירייה? אני מסדר לך את הבעיות בעירייה, מה הבעיה? לא צריך מעטפות, לא צריך כלום. יש את בורא עולם, אני אומר לך, אני ראיתי את זה בנס, ראיתי את זה בחוש, איך שהקדוש ברוך הוא בלי קשרים, עם הבית כנסת, חריגות, לא חריגות, הקדוש ברוך הוא פשוט מסדר לך עיתנים, אבל אתם יודעים למי הוא מסדר את העניינים? אדמור מקוצק אומר, הקדוש ברוך הוא נמצא, אתם יודעים איפה? איפה שמכניסים אותו. אם תכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך הבעיה שלך, הוא יעזור לך בבעיה. אם לא תכניס אותו לבעיה שלך, אתה תפנה לשטחניות, ותפנה למתווכים, ותפנה לאלף ואחד אנשים. הקדוש ברוך הוא תכף להסתדר לבד. פדל. אתה שוכח ממני? תסתדר איתם. הקדוש ברוך הוא יעזור לך, או יעזור לך, אתם יודעים מתי? כשאנחנו נכניס אותו, ונגיד לו ריבונו של עולם, אתה תעזור לי. אתה תפתור לי את הבעיה, אני צריך אוכל הביתה, אתה תעזור לי להביא את האוכל. אני אעשה את ההשתדלות. אני אלך לעבודה. אבל אוי ואבוי למי שחושב שהמשכורת שלו בעבודה, בזה מסתכם את היכולת של הקדוש ברוך הוא לתת לו. גם אם אתה מרוויח 5,000 שקל, אל תלך לעולם לישון בלילה ותגיד, מה יהיה, אני לא מסיים את החודש. כי ברגע שאתה מרוויח 5,000 שקל, ואתה אומר לעצמך, אני לא יכול לסיים את החודש, סגרת את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא יכול לעזור לך. אתם יודעים למה הוא לא יכול לעזור לך? כי באותו רגע שאתה לא מאמין שהוא יכול לתת לך יותר, אז מלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו כבר לא יכול לעזור לך.
כי הוא אומר, ריבונו של עולם, היהודי הזה לא מאמין שאני יכול לעזור לו, איך אני אעזור לו? אם אנחנו סוגרים לקדוש ברוך הוא את הברז של האמונה, של אנחנו יודעים שהוא יכול לעזור לנו, הוא ריבונו של עולם, מלך מלכי המלכים אומר, אני לא יכול לעזור. וזה מה שאומר חובת הלבבות. כשאדם בוטח בבני אדם, אם אתה בוטח בחבר שלך שיעשה איתך ביזנס, ואתה שוכח מהקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, תלך לחבר שלך ותסתדר איתו, אני לא יכול לעזור לך. בוא נחזור רגע לקדוש ברוך הוא. כשאני מבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, או אני מייחל לקדוש ברוך הוא, אפילו במחשבה שלי, אני אתן לכם דוגמה. אני קם בבוקר, ודרך אגב, זה דוגמאות, אני לומד את הספר חובת הלבבות כבר הרבה שנים, למעלה מ-10 שנים. ואני הייתי עושה בשיעורים, שהייתי מלמד חובת הלבבות, הייתי אומר, תשמעו, בוא נעשה איזה הלכה למעשה. אנחנו מדברים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, בוא נעשה את זה. הייתי יום שישי, קם בבוקר, מראה לתלמידים ביום חמישי בלילה, 20 שקל בארנק. 20 שקל בארנק. מחר אני אעשה קניות לשבת, ואני לא אוציא כסף מהכספומט. התווכחו איתי. שמע, יש לך כסף בבנק, תוציא מה? אני אומר, לא, אני הביד של מלך. הילדה שלי, הקטנה, שסיפרתי לכם מקודם, יש לה בערך 24 שקל בחיסכון. יש לה ארנק, והיא כל הזמן משוויצה ליד האחיות שלה, תראו, יש לי מלא כסף, יש לה 24 שקל, אבל כשהיא מבקשת ממני שקל, מה אני אגיד לה, איך תקחי מהארנק? אני נותן לה שקל. אז אני בא לקדוש ברוך הוא, כמו ילד, כגמול על אימו, כגמול, אומר לו, ריבונו של עולם, יש לי כסף בכספומט, אני רוצה שאתה תיתן לי. אני רוצה להרגיש אותך. אני רוצה לחוות אותך, להרגיש אותך מדבר אליי. שבאמת הקדוש ברוך הוא כמעט ולא מדבר, אבל אני אומר לכם, אני הייתי רואה מעל הטבע דברים שאתה לא מבין, והקדוש ברוך הוא כשאני רציתי להכיר אותו, הוא פשוט עשה איתי היכרות, הוא עשה איתי היכרות, ואני מציע לכם אחים יקרים, אתם כולכם בנים של מלך, אם יש לכם זקן או אין לכם זקן, עם כיפה שחורה או כיפה לבנה, אין שום קשר, כולנו עם ישראל בנים של מלך מלכי המלכים, והוא אוהב אותנו ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות עלי אדמות, רק הוא לא עוזר כי אנחנו בכלל לא מסתכלים אליו. כשאדם קם בבוקר ורואה את הילד שלו עם חום, אז הדבר הראשון שהוא בודק אם יש רופא אף אוזן גרון באותו יום. הוא בודק אם יש היום רופא, רופא ילדים, איפה יש? אקמול, יש לנו אקמול, אין לנו נורופן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אומר לו לקחת נורופן, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, בני אהובי. בני אהובי. אני עומד פה, אני יכול לעזור לך. אני יכול לפתור לך את כל הבעיה. למה אתה לא פונה אליי? אתה אפילו לא מסתכל עליי. אם אתה לא מסתכל עליי, מתי מסתכלים על הקדוש ברוך הוא? כשהולכים לרופא, והרופא אומר, אין מה לעשות, טוב, ריבונו של עולם, תעזור. אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, עד עכשיו איפה הייתי? עד עכשיו איפה הייתי? קחו דוגמה לילד, יש לך ילד בבית, שאתה, ברוך השם, יש לך הרבה כסף. והילד כל הזמן הולך לאמא, אמא, אין לי כסף, אין לי כסף. אולי תבקשי הלוואה מסבתא, אולי תבקשי הלוואה מדודה, אולי תבקשי זה. ואתה יושב בסלון. אומר, איזה ילד אהב על זה? מה זה הילד הזה? אני יושב פה, יש לי פה מלא כסף בכיס. הבן אדם, סערורי, הולך לדודה, הולך לסבתא, סבתא, יש לי מחר בית ספר, אני צריך לקנות ילקוט. אולי יש לך לתת לי הלוואה? מה אומר האבא? טוב, שמע, ילד בעייתי. ילד בעייתי, אתה לא מסתדר לבד. מה אני יכול לעשות? הילד לא קולט. אנחנו אותו ילד. אנחנו, גם אני, אנחנו הילד שמסתובב בכדור הארץ וצריך כסף. נגיד עכשיו אשתך באה אליך, אומרת לך, בעלי היקר, הרבה זמן לקחת אותי לחופש. אני רוצה עכשיו צימר בצפון, לפחות 4 ימים, אבל אל תביא לי צימר, אתה יודע, עם מקלחת איזה דולפת. אני רוצה לפחות צימר של 1,000 שקל בלילה. שמה ישראל, איפה אני אביא לה עכשיו 5,000 שקל? מה אתה עושה עכשיו? מה אתה עושה? אולי אפשר לקחת הלוואה מהבנק? רגע, אתה יודע, אבא שלי אמר לי, אולי ליום הולדת הוא ייתן לי מתנה, אולי נתקשר לה במקום המתנה, יביא לי 4,000 שקל, נתן מתנה לאשתי. כל אחד יש לו את הפינה שלו שהוא רץ אליה בשעה שהוא צריך. יושב הקדוש ברוך הוא מלמעלה ואומר, תראה את הבן החמוד הזה. אתם יודעים כמה מיליארדים יש לקדוש ברוך הוא? אתם יודעים כמה יורו, דולרים, סטרלינג, שקלים, איזה דולר, מה שאתה רוצה, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא פונה אליי, אני לא נותן. תפנה אליי, אני אתן. למי אתה פונה ראשון?
למי אנחנו פונים ראשונים כשאנחנו צריכים עזרה? כשאתה רוצה לקנות דירה, ואני חוויתי את זה על עצמי, זה לא שאני בא מספר לכם שאני צדיק גדול, אני יודע, כשאני רציתי לקנות דירה, והיה לי מקרה כזה, היה חסר לי 200,000 שקל. 200,000 שקל היה חסר לי. ואז נזכרתי, כמו כל אחד, שיש לי חבר, שהוא טען שהוא מאוד אוהב אותי, והוא אמר לי, תשמע, אם תצטרך עזרה, אני פה. אני פה. ברגע הראשון שהגעתי לבנק ובררתי כמה אני יכול לקחת משכנתה, והבנתי שחסר לי 200, חסרים לי 200,000 שקל, אמרתי, וזה גם חבר שאני יודע שיש לו כסף, ברוך השם, ויש לו אותו גם באדומים. אתה יודע, לא בבנקים, בחסכונות, אדומים, בבית. הרמתי לו טלפון, אמרתי לו, ידידי, נכון שאתה אוהב אותי? אמר לי, בטח, משהו, אני יכול לבוא לך למשרד, להיפגש איתך? בוודאי, ברוך הבא. ניגשתי למשרד. אמרתי לו, בשעה טובה ומוצלחת, והלב דופק בדרך, אומר, אולי הוא ירצה, אולי לא ירצה, רצון לפניך, שייתן לו, תן לו, תן לו בלב שלו שייתן לי. אתה מבין, במקום ללב שייתן לי, תן לו בלב שלו שייתן לי. ואז הגעתי אליו. ושלום, אמרתי לו, אנחנו בשעה טובה מוצלחת קונים דירה, וחסר לנו 200,000 שקל, אמרתי, אולי תוכל לעזור לנו לתקופה מסוימת, כי היה צריך להגיע כסף. ודאי, בטח, אין שאלה, בשמחה רבה, איזה יופי, אני שמח שפנית אליי. חוזר אליך יום יומיים. עד היום הוא לא חזר אליי. עד היום הוא לא חזר אליי. אין לי טענות אליו חלילה, אין לי טענות אליו. הקדוש ברוך הוא עשה לי זה, אני חושב, כי הוא רמז לי. אם הייתי מקבל ממנו את הכסף, ואז הבנתי שהוא לא חוזר אליי, ואז התחלתי לבכות לקדוש ברוך הוא. ראיתי שאף אחד לא יכול לעזור לי. את מי אני יכול לעזור? למי אני אבקש עכשיו 200,000 שקל הלוואה? את מי אני אבקש? מאין יבוא עזרי? ואז נזכרתי, עזרי מאם השם עושה שמיים בארץ. והלכתי באמת, והתפללתי לקדוש ברוך הוא. לא רק התפללתי, ביקשתי סליחה. ביקשתי סליחה מהקדוש ברוך הוא, כי אתה אבא שלי ופניתי לאנשים אחרים. יכול להיות שאחרי שאתה פונה לקדוש ברוך הוא, אתה יכול לפנות לאנשים אחרים. זה בסדר. אני לא אומר שאסור לפנות לבקש הלוואות, אבל אני אומר לפני שאתה מבקש הלוואה למי אתה פונה. האם אתה זוכר את אבא שלך שכל כך רוצה לתת לך? אם הילדה שלי עכשיו, אני אבוא לתת לה, יש לי מסטיק, והיא תלך תבקש מהשכנים מסטיק, אני אגיד לה, ביתי, מה את עושה לי בושות? תבוא אליי, אני אתן לך. אני אוהב אותך, אני יכול לתת לך, למה את לא פונה אליי? ככה אנחנו כלפי הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, תן לי, תן לי, תן לי, אני אוהב אותך, תן לי, תן לי, תן לי. אבל במעשים שלנו, אנחנו בעצם לא, הלב שלנו לא נמצא איתו. האם אתה מאמין שהוא ייתן לך? ברגע שאנחנו נעשה מה שנקרא הפסקה במחשבה שלנו, ונגיד לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מעכשיו והלאה, אני קודם כל פונה אליך, ואני פונה אליך מהלב שלי. מהלב שלי, כי אני יודע שאתה אוהב אותי. זו האהבה של הקדוש ברוך הוא. תדע לך, יהודי יקר, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך, הרי אנחנו בנים שלו. בתורה הקדושה כתוב, בנים אתם להשם אלוהיכם. אבא אוהב את הבנים שלו, אבל אנחנו יותר מבנים. כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא כתב, ויפח באפיו נשמת חיים. אומר תרגום אנקלוס, מן דנפח מדילה נפח. זה הזוהר הקדוש, סליחה. אומר הזוהר הקדוש, מן דנפח מדילה נפח, זאת אומרת שבתוכנו שוכן חלק מהקדוש ברוך הוא. בכל יהודי ויהודי. שוכן חלק מהקדוש ברוך הוא, אנחנו הדבר הכי אהוב על הקדוש ברוך הוא, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט. הקדוש ברוך הוא קידש אותנו. קידושים לעד ולעולמי עולמים. הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע על כל אחד ואחד מכם. כל אחד, בכל העולם כולו. רק דברים טובים. הסיבה העיקרית שהוא לא משפיע עלינו, כי אנחנו לא פונים אליו. אנחנו לא מאמינים ביכולות שלו לעבור, לעזור, ויותר מזה, אנחנו לא מאמינים שמגיע לנו. אז אני אומר לכם, אחים יקרים, לא מגיע לנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו בגלל שהוא אוהב אותנו. ובנוסף, הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. אל רחום וחנון זה אומר כולו כולו מלא רחמים. אם יש אדם רחמן, והוא לא אוהב אותך, הוא לא מכיר אותך, אבל הוא רחמן. אם הוא יראה אותך במצב קשה, הוא ייתן לך גם אם הוא לא אוהב אותך. אומר חובת הלבבות, הקדוש ברוך הוא יש בו את שני הדברים. הוא גם אוהב אותנו, וגם מרחם עלינו. הוא גם מרחם, רחמן גדול.
וכשאתה מבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו, ריבונו של עולם, ואני בחסדך בטחתי. אתה בעל רחמים, אתה בעל חסדים. תעזור לי, תושיע אותי, תפתור לי, תן לי פרנסה. אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, פרנסה, כדי שאני אוכל לעבוד אותך. כדי שאני אהיה אדם שמח. ואדם שהוא רגוע ויודע שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, אני אומר לכם, איוב אומר, איוב, באיוב כתוב, את אשר יגורתי בא לי. אמרתי שעשו, הגויים עשו מזה סרט. הסוד. מה זה הסוד? יש ספר הסוד, קראתי אותו. תחשוב טוב, יהיה טוב. תחשוב רע, יהיה רע. אחים יקרים, זה הכל כתוב כבר בתורה. אדם שיש לו מחשבות חיוביות על הקדוש ברוך הוא, אדם שבטוח בישועתו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יעזור לו. התורה צועקת את זה. דוד המלך צועק, גול על אדוני דרכך, בטח עליו והוא יעשה. מה זה גול על השם דרכך? תגלגל על השם כל צרכיך. אם אתה צריך עכשיו משהו, תגיד לו, ריבונו של עולם, אתה אבא שלי. תעזור לי, תן לי, אתה רוצה לתת לי. אם אנחנו נחשוב דברים טובים כל הזמן על החיים שלנו, זאת אומרת, דברים טובים על הקדוש ברוך הוא, שאנחנו באמת אומרים לו, ריבונו של עולם, אני לא הולך לפגישה עם אדם, וזה מה שקורה להרבה אנשים, אני אמצא חן בעיניו או לא אמצא חן בעיניו? לעולם אל תחשוב ככה. כי אמציאת חן שלי בעיניו תלויה בקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי שאמצא חן בעיניו, אתה תעזור לי. הבן אדם הזה לא קובע כלום. ואם אנחנו נשענים על בני אדם, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נשען על בני אדם, אני מסיר השגחתי מעליך, ואתה תסתדר עם אחרים. אדם אסור לו לחשוב שהוא נשען על הקדוש, על בני אדם ולא על הקדוש ברוך הוא. אנחנו, יש לנו אבא גדול. יש לנו אבא שהוא כל יכול. וברגע שאנחנו מחזקים את הקשר עם האבא הזה, על ידי שאנחנו פשוט חושבים עליו דברים טובים. חושבים עליו דברים טובים, יש בן אדם שאומר, אוי ואבוי, מי יודע מה יקרה לי? ברגע שאדם חושב כזה דבר, זה יקרה לו. זה בדוק ומנוסה. אדם אומר, אוי ואבוי, נראה לי מחר, יהיה לי יום שחור. למה? כי יורד גשם ושלג וככה וככה וככה. תצלמו אותו, מחר אתם תראו שיהיה לו יום שחור. למה? כי הוא חשב דברים שליליים על הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם חושב דברים חיוביים על הקדוש ברוך הוא, דהיינו, הוא חושב על הקדוש ברוך הוא שהוא באמת רוצה להטיב לו. ובאמת כל רצונו של הקדוש ברוך הוא זה להטיב לבני אדם. הוא ברא את העולם להטיב לנו, וכל מטרתו וכל רצונו שיהיה לך כל טוב. מה זה כל טוב? מבחינת כל הדברים. עכשיו אני חוזר רגע למה שדיברתי בהתחלה. כשאדם יודע שיש לו אבא כזה גדול, הוא יודע שיש לו אבא כזה רחמן, הוא יודע שיש לו מגן, יש לו דבר ששומר עליו. הוא לא יכול לפחד לעולם, הוא גם לא יכול לדאוג לעולם. דאגה, תסתכלו על האותיות, על המילה דאגה, יש שם א', ג', ד', ה'. לפי הסדר, חסרה אות אחת, ב', חסרה לביטחון. אדם שיש לו ביטחון, אין לו דאגה. אדם שאין לו ביטחון, יש לו דאגה. אל תצר צרת מחר. אדם דואג מה יהיה מחר, מה יהיה עם הילדים, מה יהיה. אומר הקדוש ברוך הוא, וכי אתה דואג לילדים שלך? אתה מחתן אותם? אתה דואג לבריאות שלהם? אשליך על השם יאהבך והוא יחלקה לך. תשליך על הקדוש ברוך הוא את מה שאתה צריך. תשליך על הקדוש ברוך הוא את הרצונות שלך. תגיד לו, ריבונו של עולם, אני לא יכול לעזור. וזו עוד נקודה קטנה, באחת הבעיות שאנחנו היום חווים, אמרתי לכם, אם זה דיכאון, תהיה שמח. איך אני יכול להיות שמח? התשובה היא מאוד פשוטה. דוד המלך מתחיל, השם לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הילכתי בנפלאות ובגדולות ממני. לא גבה ליבי. מה זה לא גבה ליבי? אומר דוד המלך עליו השלום, לא גבה ליבי, מעולם לא חשבתי שאני יכול לעשות משהו. מעולם לא חשבתי שאני יכול לעשות משהו, אלא ידעתי שהכל ביד של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים לחתן ילדים. אדם יודע בכלל אם יהיה לו כוח מחר, אם יהיה לו בריאות מחר. אדם יודע אם יהיה לו כסף מחר, אם הוא יעבוד מחר, אם תהיה לו פרנסה מחר. אנחנו דואגים, אתם יודעים למה אנחנו דואגים? כי אנחנו חושבים שזה בידיים שלנו. אני ואני ואני. אני יכול ואני אעשה ואני אקח ואני אבלם ואני אתן ואני זה. וממילא אם אני ואני ואני, אז אני צריך לדאוג למחר. אומר דוד המלך הפוך.
לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי. אני ידעתי שאני בעצם כלום. אני כחומר ביד היוצר. אני בידיים של הקדוש ברוך הוא מתחילה ועד סוף. וממילא אם אני יודע שאני בידיים של הקדוש ברוך הוא, אני זורק את עצמי עליו, ואני יודע שאני בידיים טובות, ואני לא דואג למחר, כי מי שעזר לי אתמול, ונתן לי ארוחת בוקר, צהריים וערב, הוא גם יעזור לי מחר וייתן לי ארוחת בוקר, צהריים וערב. כשאדם יודע שהיכולות שלנו הן מוגבלות, אחים יקרים, פרנסה, אדם חושב שהוא יכול להרוויח כסף. אתם יודעים כמה וכמה אנשים פתחו חנויות, לקחו יועצים הטובים ביותר בעולם והתרסקו. אדם, יש בן אדם שאני מכיר אותו, עבד כמו חמור יום ולילה, והוא בחובות של מיליונים. הוא עבד, אבל לא היה לו ברכה. יש בן אדם שכמעט ולא עושה כלום. כלום. לוחץ על הכפתור באינטרנט, קונה מניות, מוכר מניות, קונה את זה, קונה את זה. מישהו יכול להגיד שהוא יכול ללחוץ על כפתור שהוא יהיה בריא? אנחנו יכולים להביא בריאות? לא יכולים להביא בריאות. אנחנו יכולים להחליט שיהיה לנו ילדים? לא יכולים להחליט שלנו. אנחנו יכולים להחליט שהילדים שלנו התחתנו? אנחנו לא יכולים כלום. אז זה אמר דוד המלך, לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אם תסתכלו על תינוק, תראו איזה רמת ביטחון יש לו על אמא שלו. זה מדהים. התינוק בטוח שהוא צועק שאמא שלו מיד תיגש אליו, ואם היא איזה שלא לגשת אליו מיד, הוא מתחיל לצעוק. אדוני, מה אתה צועק? מי חייב לך משהו? זו אמא שלי. דוד המלך הגיע לדרגה, ואומר הגאון מבינה שזו הדרגה הכי גבוהה בביטחון. כמו שתינוק נשען על אבא שלו. דוד המלך היה מסתכל לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, גואה, אני לא יודע לעשות כסף. תן לי אוכל. ריבונו של עולם, אני לא יכול להיות בריא. תן לי בריאות. ריבונו של עולם, אני לא יכול להיות. אני לא יכול להביא ילדים. תן לי ילדים. דוד המלך בא לקדוש ברוך הוא כמו תינוק. תינוק שאין לו שכל ואין לו יכולת כלום, הוא זרק את עצמו לגמרי על הקדוש ברוך הוא. ודוד המלך זכה להיות רגל רביעית במרכבה בזכות זה שהוא היה דבוק בקדוש ברוך הוא. זכה להיות מה שמשה רבנו לא זכה. זכה להיות רגל רביעית במרכבה. למה? כי הוא זרק את עצמו על הקדוש ברוך הוא כמו שתינוק זורק את עצמו על אמא. תינוק זורק עצמו על אמא. ולפעמים אישה באה ואומרת, הרב, תברך אותי בילדים. מה קרה? הרופא אמר שהיא יקרה. הרופא אמר שהיא יקרה. היא לא יכולה ללדת. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא סגר את הבסטה? יש רופא בעולם שיכול להגיד מה הקדוש ברוך הוא יכול ומה הקדוש ברוך הוא לא יכול? אומרת הגמרא במסכת יבמות, אברהם היה עקר ושרה הייתה עקרה. ויש גמרא אחרת שאומרת שגם רבקה וגם רחל וגם לאה. כל האימהות של עם ישראל היו עקרות. אני שואל את השאלה, מה? למה הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא אימהות יותר בריאות, יותר נורמליות? דווקא להתחיל את עם ישראל מאימהות עקרות? התשובה היא פשוטה. אם יום אחד יבוא לך איזה שאלה שאיזה רופא, או מישהו יגיד לך אין פתרון, תגיד לו, אני יהודי. אתה יודע מה זה אומר יהודי? אתה יודע מי הייתה אימא של אימא שלי? שרה אימנו. שרה, רבקה, רחל ולאה. אנחנו, עם ישראל, התחלנו בנס, ואנחנו גם היום נחיה בנס. אנחנו מעל הטבע. אין לישראל מזל. מי שאומרים לו, אתה מזל עקרב, אתה מזל דלי, אתה מזל סמרטוט, אתה מזל חתול, אתה מזל שטויות והבלים. יהודי הוא מעל המזל, אחים יקרים, יהודי הוא עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ברגע אחד, גם אם אתה המזל הכי שחור בעולם, יהפך לך את זה מזל לבן. אבל רק תשען עליו, תאמין בו, תגיד בורא עולם, אני אוהב אותך, דבר איתו, תגיד לו, אבא, כמו רב זושה. אבין לית כמו את משה רב זושה, אני כל פעם מספר לכם. היה צדיק גדול, קראו לו רב זושה מליזנסק, הוא היה אח של רבי למלך מליזנסק. הוא היה יהודי פשוט. מה זה פשוט? לא היה מתחכם. עושים האצבעות, מגיע לי, לא מגיע לי, יהיה לי אוכל. היה קם בארוחת צהריים וצועק, תתה. זושה רעב. אבא, אני רעב, תן לי אוכל. אני כל כך מתרגש מהתואר של היהודי הזה. היה אומר, ואבא שבשמיים, ריבונו של עולם, אתם יודעים כמה קרישים מוזן ביום? אתם יודעים כמה חתולים מקבלים אוכל? פארק לאומי, תעשו פעם סיבוב בפארק לאומי, תסתכלו איזה ברווזים יש שם, הם שמנים כאלה שהם לא יכולים ללכת כבר. הברווז הזה לא הולך לשכת עבודה, לא למד מקצוע, לא למד כלום, הוא עושה גואה, והוא שמן. אתה בא, הוא כבר נראה לי כמעט ולא עפים. אני אומר לך.
אתם יודעים כמה ברווזים כאלה הקדוש ברוך הוא נותן להם אוכל? אז מה, אתה קטן עליו? אתה אוכל שלך? אנחנו חושבים, וואי, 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 איך אני אלמד תורה, איך אני אברך? אומר לך, הקדוש ברוך הוא, תירגע מותק. יש פילים, פיל אוכל, מאות של קילוגרמים ביום. הריות, 30-40 קילו בשר. כתף, לא כתף, בשר כזה, בשר כזה, והוא מקבל אותו מזומן. הקדוש ברוך הוא נותן לאיזה זברה, לוקח לה קצת השכל. הזברה הזאת, יש הריות, מה את שותה פה בנער? הקדוש ברוך הוא עושה אותה אבלה לרגע, הולכת לנער, שותה, כדי שהאריה, האפנדי הזה, האריה שוכב ככה, והלוויות רצות, כולם מביאות לו את האוכל, שוכב ככה, ובא מקבל את האוכל שלו. אתה דואג שלך הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת? אז תעצור רגע, תעצור, ותסתכל כמה נמלים יש רק בבני ברק. כמה ג'וקים יש בבני ברק? אוף, מלא מלא, נכון? יש להם אוכל או אין להם אוכל? נמלות. אתם יודעים שהנמלה אוספת בשביל 3 פעמים של מחזור חיים שלה. לא, אין נמלה רעבה, אין כזה דבר. אתם יודעים למה? כי הנמלה היא פשוטה עם הקדוש ברוך הוא. היא לא אומרת, אני יודע, למדתי תואר מנהל עסקים, אני יש לי BA בזה ו-DA בזה, אני לא יודע אנגלית, לא יודעת כלום. אני יודע דבר אחד, יש בורא לעולם. מי שזן פרנס את כל העולם עד היום, יסום לפרנס גם אותי. זה עצמימות של דוד המלך. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אחים יקרים, אנחנו, כולם, ללא יוצא מן הכלל, כולל כל הרופאים, כולל כל הטכנאים, כולל כל הדוקטורים והפרופסורים בעולם, מי שנותן להם מוח בקופסה, אמרה, המוח שלנו עשוי מג'ל. ג'ל לא יודע לחשוב. כמו שאני יודע, בשר, דם, שומן, מים, לא יודע לחשוב. מי שנתן להם חוכמה בראש שלהם, לדעת, ולתכנת ולעשות דברים, זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. והוא נותן להם את החוכמה, הוא נותן גם לנו את החוכמה. אם אנחנו נדע את מקומנו, נדע את מקומנו שאנחנו בידיים שלו השתבח שמו לעד. ונגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יודע שאני לא שווה כלום. אני יודע שאתה הכל. ובמילה אם אני יודע שאתה הכל, אני פונה רק אליך. כי אתה ישועה שלי, והישועה מובטחת שהיא תגיע. כי הקדוש ברוך הוא מצפה לשמוע את הבן שלו מבקש. אני אומר לכם, אבא לא יכול לסרב לבן שמבקש. אבא לא יכול לראות את הבן שלו שעומד מולו ואומר לו, אבא, אני לא יכול, תעזור לי. איזה אבא בעולם לא יעזור לבן שלו? ככה הקדוש ברוך הוא לבנים שלו, אנחנו בנים של מלך. אנחנו פונים אליו אבל אומרים לו, אבא, אני יכול להסתדר, אבל אולי גם אתה יכול לעזור לי. בגלל זה הוא לפעמים עוזר, לפעמים לא עוזר. אם אנחנו נפנה לקדוש ברוך הוא ונגיד לו, ריבונו של עולם, אבא, אני לא יכול. אבא, אני לא יודע. אני לא יכול לעזור. אבא, תעזור לי, אתה תעזור לי. אתם תראו ישועות. אתם תראו נשיקות מהקדוש ברוך הוא. נשיקות זה אומר, אתם תראו את הקדוש ברוך הוא. יש הסתרה, יש כאלה אומרים הסתרה. אתם תראו את הקדוש ברוך הוא בעיניים. אתם תראו את האהבה הגדולה שהוא ירעיף עליכם. אהבה אינסופית. ובעזרת השם, השם יזכה אותנו שנוכל באמת, באמת לעבוד אותו באהבה, לא מהירה. לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו ורוצה לתת לנו את כל השמחה בלב. באהבה גדולה לקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם, בעזרת השם, כשממלא מכל משאלותכם, ליבכם לטובה ולברכה, אמן, אמן כן יהי רצון.